ט"ו בשבט, בשבט הגיע חג לאילנות. התורה שלנו לא נכתבה לאילנות, היא נכתבה לבני אדם. אז כשאומרים לנו שט"ו בשבט הוא ראש השנה לאילנות, אין הכוונה כמובן שהאילנות צריכים לחגוג את ראש השנה, כי התורה לא ניתנה לאילנות, היא ניתנה לבני אדם. אז כמובן שהתורה או הגמרא במסכת ראש השנה שאומרת לנו שט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות, אז ראש השנה הוא נועד לאדם שהוא יעשה לעצמו ראש לשנה הזאת. שנה זה זמן של דין, חודש זה זמן של אמונה, חודש זה מילה התחדשות, שנה זה בחינת המלכות שזה דין. אז ראש שנה זה ראש לדין, צריך לעשות חשבון נפש. צריך לעשות חשבון נפש, לראות, לעשות משפט. וכאשר אנחנו מדברים מאדם שעושה חשבון נפש, אז אנחנו מדברים, או סליחה, כאשר אנחנו מדברים מפנימיות התורה, אז אנחנו מדברים מהאדם כאשר הוא צריך לחשוב בתוך עצמו. זאת אומרת, הכל קורה בתוכו. גם ט"ו בשבט קורה בתוכנו. יש משהו בתוכי שהוא ט"ו בשבט. גם כשאומרים לי שאני רואה עכשיו את חברי ראובן, או אומרים לי שיש לי עכשיו יום שנקרא ראש השנה, או פסח, או סוכות, הם נמצאים בתוכי בצורה מופשטת מעבר לזמן ומקום. זאת הדרך ללמוד את פנימיות התורה. אז תמיד שני כללים, אנחנו חוזרים עליהם הרבה פעמים, אני אומר אותם גם הפעם, כדי ללמוד בצורה פנימית, אנחנו לומדים מעבר לזמן ומקום ולומדים בגוף אחד. כמו שאומר הזוהר הקדוש, הכל נמצא באדם, או כפי שלמדנו בפרשת בו, שבסוד הנביאים אדמה, שהכל נמצא על פי הדמיון, איך שאדם מדמה את המציאות. זה רק כדי שניכנס לצורה שבה אנחנו רוצים לחשוב על המציאות של ט"ו בשבט. אז כשאומרים לנו שיש ראש השנה לאילנות, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות חשבון הנפש. חשבון נפש למה? לאיך אני בונה את הנשמה שלי. כאשר אני בא לפגישה עם המציאות, אז יש אתגר לנשמה. כל מציאות שאנחנו פוגשים בעולם, כל מציאות שאני פוגש מחוץ לי, היא חומר גלם שמשמש לי כאתגר לתנועה של התפתחות. למה אני רוצה להתפתח? מה ההתפתחות של האדם? היא התפתחות נפשית. רוב התפיסה החומרית שלי שאני רוצה שהמצבים שלי ישתנו. זאת אומרת שהילד יתנהג יפה, שלא יהיה לי חם מדי, שאני ירוויח מספיק כסף, שיצליח לי הכתיבת ספר וכן הלאה. זאת אומרת, אני יכול לפעול כדי לשנות את המצב, אבל זה לא העניין שלי בחיים. לא בשביל זה באתי לעולם. העולם הזה הוא חדר כושר. וכשאני בא לחדר כושר, אני יכול לסדר את המכשירים בחדר כושר, אבל זה לא העיקר שבשבילו באתי לחדר הכושר הזה. אני באתי לחדר הכושר כדי לפתח את הנשמה שלי. לכן, כל מפגש שלי עם המציאות הוא אתגר. איך אני מפתח את הנשמה שלי? אני צריך לעשות איזושהי תנועה לטובת אותה התפתחות. אנחנו נשתמש בזה כדי שנוכל להבדיל מהי העבודה שלנו. עכשיו, כל פעם יש לי מפגש אחר עם המציאות. יש לנו מפגש עם המקום ויש לנו מפגש עם הזמן. המפגש עם המקום זה מפגש עם העולם הרגשות שלנו, שזה נקרא יותר מקום, עם הלב, ותפיסה עם הזמן זה סוג התנועה שאנחנו צריכים לעשות במחשבה. עיקר החטאים של האדם זה החטאים, מה שמבדיל בין צדיק לרשע, זה לא החטאים שהוא עושה, גם צדיקים עושים חטאים. גם הם מחטיאים את המטרה לפעמים. אין צדיק בארץ יעשה טוב ולא יחטא. ההבדל הוא במבט הנפשי או בדרך של המחשבה שלהם וההתייחסות שלהם לחיים. הדרך הזאת היא העיקרית. שם החטא הוא יותר קשה לתיקון, אבל שם זה עיקר העבודה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו חוטאים מבחינה חיצונית, זה רק מפריע לנו בגלל שההבניה הנפשית שלנו היא לא ראויה.
לכן אנחנו רוצים לבדוק מה אנחנו צריכים לעשות בט"ו בשבט. כי אנחנו נעים בזמן, אנחנו נעים, הזמן הוא מספר חידושי צורה שיש לנו. זאת אומרת, איזה חידוש צורה בנפש אני עושה בזמן? אז אני נע בזמן. אומר בעל הסולם, שבאמת הזמן עצמו הוא לא קיים, הוא רק סוג של תפיסה תודעתית שלנו. כשאני רוצה להתקדם בזמן, זה אומר שאני רוצה להתקדם בתודעה שלי. אז כאשר אני מגיע למצב שיש לי תודעה, שהיא תודעה של פסח, אז אני צריך להביא את התודעה שלי, למשל, ליציאה מעבדות לחירות. כשאני בתודעה של חודש שבט, ובחודש שבט אני רוצה להגיע למקום של ט"ו בשבט, לראש השנה לאילנות, אני רוצה לראות איזה תנועה אני צריך לעשות. לצורך כך, אנחנו רוצים להבין מה הפירות שאנחנו צריכים להוליד בנפש. כי הרי אמרנו שהעבודה היא עבודה נפשית. אז אני רוצה לראות איך לנצל את הזמן הזה, אולי לנצל זה מילה לא טובה, איך אני רוצה להשתמש במציאות הזאת של הזמן כדי להגדיל את הנפש שלי. ואני רוצה לראות שאני צריך לבדוק איך אני אבדוק את המטרות שלי בחיים. מה המטרות האמיתיות שלי בחיים כדי לדעת אם הנפש שלי מאורגנת ומסודרת ומובנית על פי המטרות שלנו בחיים. מה המטרות, מהם האמצעים, אם אני כבר הבנתי מה הפרי ולאיזה מטרה אני רוצה ללכת, צריך גם לבדוק מה האמצעים שיקרבו אותנו למטרה שלנו. לצורך כך אנחנו רוצים לראות, ללמוד קצת משהו מספר היצירה, שמדבר על החודשים. ספר היצירה הוא ספר נפלא, מי שלא קרא אותו, אז לא כדאי לקרוא אותו לבד, אבל זה ספר נפלא שמלמד אותנו הרבה מאוד יסודות בתפיסה של האדם, בתפיסה הרוחנית שלנו. והוא כותב כך בספר היצירה. המליך, זה על חודש שבט מה שכתוב. המליך אות צדיק בלעיתה וקשר לו כתר וכו', וצר מהם דלי בעולם, הוא שבט בשנה והמסס בנפש, זכר ונקבה. זה מה שכתוב. ואת זה אנחנו רוצים לבאר קצת מבחינה נפשית, כדי לראות איזה עבודה אנחנו צריכים לעשות בשבט. ולאחר מכן נראה איך זה נוגע לפירות שאנחנו צריכים לייצר ולמטרות שאנחנו צריכים להשיג ולאמצעים שלנו כדי להשיג את אותן מטרות. ברור המבנה של אנחנו רוצים לדבר בשיעור? זה ברור? לא ברור? לא ברור. המבנה שאנחנו רוצים הוא כזה. התחלנו לומר שאנחנו רוצים לעשות עבודה, והמפגש שלנו עם החיים הוא כדי שנוכל לעשות עבודה נפשית בתוכנו. העבודה הנפשית זה כדי לבנות את הנפש שלנו כך שתהיה ראויה למטרותיה כנפש, כנשמה. וכל מפגש שלנו עם החיים זה אתגר לבנות את הנפש הזאת, את הנשמה הזאת. אז זה נכון לכל דבר. עכשיו אנחנו רוצים לראות איך להשתמש בזמן שנקרא שבט, ובמיוחד בט"ו בשבט, איך לפעול בזמן הזה כדי לארגן את הנפש שלנו. לצורך כך אנחנו רוצים קצת ללמוד איזשהו משנה מספר היצירה כדי להבין על חודש שבט, לאחר מכן נוכל לענות קצת על השאלות שלנו. מה זה המטרה? את שואלת מהי המטרה בחיים? מטרה זה המקום שאליו אני רוצה להגיע. ואני נמצא במקום שלא נמצא במטרה אחרת, היא לא הייתה מטרה רחוקה ממני, ואני צריך לעבור את הדרך לאותה מטרה. המטרה בסופו של דבר ליהודי, או אני מאמין לכל בן אנוש, זה להידבק בדבר השלם, בבוראו, כדי להגיע לאושר השלם. אם אדם, הבורא ברא את הנברא כדי להיטיב לנבראיו, ברגע שהאדם יעשה את התנועות הנכונות ויבנה את הנפש שלו בצורה הראויה, הוא יוכל להידבק בדבר השלם הזה שנקרא הבורא. זאת המטרה שלו. איך לעשות את זה, זה דבר כללי וגדול, אבל יש לזה הרבה נגזרות. למשל, להיות אדם משפיע, אדם שלב, אדם ערכי, אנחנו צריכים לפעול את המטרות האלה. יש לנו איזשהו אתגר לאדם, ואולי זה טוב, השאלה שלך טובה לי. איך אדם יודע מה המטרות שלך? אז זה בדיוק קשור, אנחנו צריכים לראות מה המטרה שלנו, ואחרי שנלמד בספר היצירה, מה אנחנו צריכים לעשות בחודש שבט, אז נדבר גם מה המטרות
שזה הפירות שאנחנו צריכים להשיג בט"ו בשבט, ומה האמצעים שלנו להשיג את זה, ונראה איך אנחנו קובעים את המטרות שלנו. זה תשובה שאני צריך לענות עליה בשיעור. רק אני רוצה שנראה איפה הדיסוננס שלנו, איפה החוסר שיווי משקל שלנו בתפיסה, שיש לנו ערכים, ויש לנו צרכים, ויש לנו איזשהו מתח מתמיד בין הצרכים לערכים שלנו. הצרכים הם תמיד דחופים, ואני רוצה עכשיו לקבל אותם. והערכים הם גבוהים והם נעלים. והם גם מחברים אותנו למשהו יותר נצחי, יותר פנימי. הם כמו העתיד שלנו. והמאבק הזה בין הצורך שאני צריך אותו מיד בהווה, כמו שאומרים הטועים, לחיות את הרגע, אנחנו לא רוצים לחיות את הרגע. אנחנו רוצים לחיות את הנצח בכל רגע. אנחנו רוצים לחיות את הערך בכל רגע. אם אני יכול לחיות את הערך שלי או את הצורך שלי, למשל, אני רעב, אני רוצה להיות מובן, אני רוצה שיקרה משהו, אני רוצה לפעול את ההשתוקקות שלי. השאלה אם אני פועל את זה, או שאני אומר רק רגע, יש לי פה גם איזשהו ערך. והדיסוננס הזה בין הערך לבין הצורך הוא מאבק מתמיד של האנושות. כל זמן שיש משהו שנותן לי את הצרכים שלי, אני ממש נמשך אליו כמו פרפר לאש. אבל אם אני רוצה לעשות עצירה ולשאול את עצמי קודם, מהם הערכים שלנו, מהם הערכים שלי? או, כמו ששאלת, מהם המטרות שלי? המטרה שלי... אולי לא. אולי, אבל אולי כולם צריכים להגיע לאותה פסגה, אחר כל אחד הולך בדרך שונה לאותה פסגה. אז אנחנו נבדוק. האם יש מישהו, למשל, שהמטרה שלו צריכה להיות לפגוע בילדים קטנים? לא. אין אף אחד שצריכה להיות לו מטרה כזאת. אבל אני שונה, יגיד לי בן אדם. נכון, אתה שונה, אבל אתה תמיד צריך גם להיות אחד שהולך כמו בני אדם עם מטרות כלליות, ובתוך המבנה הכללי הזה, אתה יהיה לך תפקיד מיוחד לך במבנה הכללי הזה של האנושות. אנחנו למשל צריכים להגיע לאהבה. יכול להיות, אנחנו לא בודקים לפי מה שמעניין אותנו, אנחנו בודקים לפי מה שנכון. מה שמעניין אותי זה הצורך, אני רוצה שיהיה לי עניין. ואם מעניין אותי דבר לא נכון, אז אני אפעל לפי הצורך או לפי הערך. ואנחנו לא יכולים רק לפעול לפי הערכים, כי יש לנו גם צרכים. אנחנו צריכים למצוא, וכל אחד מוצא את נקודת האיזון שלו בין הערך לצורך, וכולם צועקים במקהלה גדולה בציבוריות שהפרטיות שלי היא החשובה, כי זה צורך אצלי, אבל שוכחים לראות שיש גם ערכים. וערכים הם הרבה פעמים ערכים משותפים לנו שאנחנו דוחים אותם. רק אם אני מאוד מתחבר אליהם רגשית, אז אני רוצה לפעול אותם. היום אנחנו רוצים לראות, למשל, מהו הערך שאני יכול להשיג בחודש שבט, כדי שאם אני אשיג אותו, אז אני אדע אל נכון שפעלתי את הערך. עכשיו, זה לא אומר שכולם יוכלו לפעול את אותו ערך, ויכול להיות שהפירות שלנו יהיו שונים, אבל כולם יראו שיש לנו פירות שהם דומים, פחות או יותר. כולנו, כמעט כולנו, אוכלים תפוחים ולא אוכלים דשא. כולנו אוכלים תפוחים ולא אוכלים אבנים. אבל אם יש מישהו שיבוא ויגיד, אני בדווקא רוצה לשתות ציאניד, אני אומר, תראה, אתה תמות, זה לא כדאי לך, לכולם. ויבוא מישהו מתוחכם או מתחכם ויגיד, כן, אבל אני מכיר פעם מישהו ששתה ציאניד ולא קרה לו כלום. אני לא מדבר על מקרים כאלה יוצאים מן הכלל, אלא מדבר על הדרך הרגילה, אנחנו בני אדם רגילים, ובואו נלך בדרך רגילה. אז אנחנו אומרים, המליך צדיק בלעיתה. המליך עוד צדיק בלעיתה. שקף הבא. לעיתה, זה כמו שבא עשיו ליעקב ואמר, הלעיתני נע מן האדום האדום הזה. הצד של הגוף, הוא רוצה את הסובע, הוא רוצה את התענוג המיידי. הלעיסה שהיא השינון, למדבט שיניים, כנגיד למדבט נתיבות החוכמה, אני אסביר תכף מה שאני אומר. דרך למדבט נתיבות החוכמה, זה היכולת שלי לפרק ולהכליל. היכולת שלי לראות את הפרטים, ומתוך הפרטים האלה
לבנות אותה מחדש בצורה הנכונה, לפרק את הפאזל וללמוד להרכיב אותו בצורה הנכונה. כך אני לא בולע את המאכל כמו שהוא, רק לפי הצורך המיידי שלי לסבוע, אלא אני רוצה להשיג ממנו איזושהי נקודה שהיא נקודה חדשה לפי המטרות שלי. לכן המליך אות צדיק בלעיתה, הוא רוצה להמליך. מה זה להמליך? להמליך זה מי שמוליך אותי. הצדיק הוא צריך להיות אחראי על הלעיתה, דהיינו שהצדיק זה אותו צדיק שהשם יתברך אומר לו, אתה יכול לשלוט על צד הלעיתה. איך תעשה את זה? הצדיק יש לו את הכוח שנקרא כוח היסוד, או הכוח לדחות סיפוקים. היכולת של הצדיק לדחות סיפוקים, להיות אחראי על התאוות שלו, הוא נותן לו את הכוח להיות זה שמנחה אותי. אני צריך לחפש את הצדיק בתוכי. איך אני יכול להתגבר על החשקים שלי? ובחודש שבט הוא אומר לי, דווקא שם, כאשר חם מאוד לאדם, אין לו חשק לתאווה. כאשר קר לו מאוד מאוד, הוא גם כפו מתאווה. זאת אומרת שחודש שבט הוא משהו ביניים, שלא קר מדי ולא חם מדי, שזה השיא שירדה כבר כל הגשמיות, כל הגשמים, וזה בדיוק הזמן שבו אדם מרגיש את החשק הגדול שלו. כאשר יש חשק גדול ועמוק, אז שם צריך להמליך את הצדיק. לכן דווקא בחודש שבט הוא נתן את הכוח המיוחד הזה שנלמד להתגבר על התאוות שלנו. איך הצדיק מתגבר על התאוות שלו? הוא מוכן לוותר עליהם. למה לוותר עליהם? זה לא ייצור הדחקה שתתפרץ אחר כך? האם אני צריך להיות רק מתאפק? אומר לו, כל זמן שאתה צדיק, אז אתה קשור לכך שאתה מצדיק את הבורא. צדיק, אומר בעל הסולם, זה מי שמצדיק את הבורא. במה הוא מצדיק את הבורא? אומר, הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו. אני תמיד יודע שהבורא, כל פעולה או כל מפגש שלי עם החיים, היא באה לטובתי. כי אם אני מצדיק את הבורא, אז לא יכול להיות שהדבר בא לרעתי. כי הבורא עושה ויעשה לכל המעשים. אבל אם אני נלחם רק עם המציאות, אז אני לא צדיק. הצדיק נלחם עם הנפש שלו. עכשיו, כל אחד מאיתנו צריך למצוא את הצדיק הזה שבתוכו. אז מי זה צד הצדיק שבי? אותו אחד שיכול לוותר על הצרכים שלו ולבנות ולחיות את הערכים שלו. גם אם הוא לא נהנה, גם אם הוא הולך במדבר, גם אם הוא הולך במקום שהוא מצדיק את הערך, מצדיק אותו. מה אנחנו עושים בדרך כלל? כשלא נוח לי, כשקשה לי, אז אני מחפש כל מיני תיאוריות למיניהם, שהתיאוריות האלה רוצות להצדיק שצריך את הצורך, במקום להמשיך להצדיק את הערך ולהמשיך לפעול כלפיו. הצדיק לא מוכן לעשות כזה דבר. הוא אומר, זאת האמת. אם זאת האמת, למשל, כך כתוב לי בתורה, שנכון לעשות א', ב', ג', אני לא אבוא עם תירוץ, אבל זה לא נוח לי, זה לא מתאים לי, יש לי מטרות אחרות, כי זאת האמת. אם זאת האמת, בתנאי שהגעתי למסקנה עם עצמי שזאת האמת, אבל אם הגעתי למסקנה שזאת האמת, אז בדרך הזאת אני רוצה ללכת. וקשר לו כתר. הוא נתן לכל צדיק שבכל אחד כתר. כתר זה משהו שנמצא מעל הראש. הוא כאילו לא שייך לנו, והוא חלק מאיתנו. להמליך את האדם ולתת לו כתר, הכתר הוא בחינת אמונה. כתר בכל מדרגה זה כמו צד האור שבאותה מדרגה. אי אפשר לעבור את מהירות האור. אי אפשר. גם אם ינסו הרבה, ברגע שעוברים את מהירות האור, אז מתפרק החומר. מהירות האור הוא נקודת האור, כמו שראה גם איינשטיין, הוא נקודת ההתייחסות שלנו. אני אומר גם איינשטיין. איינשטיין ראה את זה, אבל כמובן שזה כתוב בחומת הקבלה עוד לפני כן, לא היה צריך את תורת ההתייחסות בשביל זה. זה לא שההתייחסות שלנו היא דווקא לאור, אלא בכל מדרגה ומדרגה, הכתר הוא בריח התיכון שהכל מתייחס אליו. זאת הנקודת האמונה. הוא לקח את הצדיק וקשר לו כתר. דהיינו, אדם צריך להאמין בכך שהצדיק יכול להתגבר על התאווה ולחיות את הערך. הוא נתן לנו את היכולת להאמין בזה. בחודש שבט
הוא המליך את הצדיק על הלעיתה ונתן לו כתר. כשיש לי אמונה במחשבה שלי, אז המחשבה יורדת ללב. כשאין לי אמונה במחשבה שלי, גם אם אני חושב, זה לא מגיע ללב. אם אני לא מאמין, לא מאמין שצריך להיות בריא, אני מבין שאני לא צריך לעשן, אבל אני לא מאמין בזה. למה? כי אם הייתי מאמין בזה, זה היה יורד לי ללב. לכן אני צריך לראות שאם יש לי את הכוח לשים אמונה בנפשי, אז אני יכול לפעול את הדבר בלב. זה נקרא, והשיבות אל לבביך. מה זה להשיב אל הלב? שזאת התכלית. התכלית בדרך היא לדעת שלא נדע, כמו שאומר הרמב״ם. אבל התכלית הסופית היא דווקא להשיב אל הלב, והשיבות אל לבביך, כמו שאומר בעל הסולם, זה כדי שנוכל לחיות באהבה שלמה, שהאהבה היא דווקא בלב. אז זה הדרך שאנחנו צריכים לעשות. אז תראו על מה דיברנו. בואו נעשה סיכום עד כאן ונראה איפה אנחנו עומדים. אנחנו רוצים לראות מה בחודש שבט אנחנו צריכים לעשות. איזה דברים אנחנו צריכים להגיע אליהם בחודש שבט דווקא. מספרים לנו שיש איזשהו כוח קוסמי שאני יכול להתחבר אליו. אם אני לא מרגיש אותו, אז יש לי דרך. הדרך הוא לדמיין שהוא קיים. אם אני מדמיין שיש פה אריה בחדר, והייתי מסוגל לדמיין שיש אריה בחדר, או היו נותנים לי סרט של אריה, והייתי מסוגל לדמיין עכשיו שיש אריה, אז הייתי פוחד ממנו. אני צריך לראות שהחוויה הנפשית שלי, או ההתפעמות הנפשית שלי, היא לא תלויה במה שקורה. היא תלויה באיך שאני מדמיין את הדבר. אם ראיתי סרט ודמיינתי משהו, אני יכול, גם אם הוא לא קיים בכלל, גם אם זה סרט של מיקי מאוס, אני יכול להתגעגע, לבכות, לשמוח, להתעצב, לרצות, לפרגן, לעשות הרבה מאוד תנועות נפשיות. באופן ברור אני יודע שלא קרה כלום, אבל עדיין אני חווה דברים. בגלל שהחוויה היא זו שבונה לנו את הנפש, אז זה בכלל לא משנה אם הדבר קרה או לא קרה. כל מה שמשנה זה רק איך חוויתי את מה שקרה. מה גורם לי לחוות כך ולא לחוות אחרת? הדמיון, איך שאני מדמה את הדבר. אם אני מדמה אותו בצורה אחת, אז אני חווה כך. אם אני מדמה אותו בצורה אחרת, אז אני חווה אחרת. ישאל אדם, אז מה, אני יכול לדמיין כל דבר? אתה יכול. רק אתה צריך להבין שהדמיון הוא כלי. כלי שאתה צריך להשתמש בו. זה כלי נפשי שהוא נועד לבנות לך את הנפש לפי המטרות שלך, שאנחנו תכף נדבר עליהן. אבל זה כלי. האם הכלי הזה נתון לך או לא? אחד הדברים הגרועים שעושים בילדים, שרוצים לעשות אותם אנליטיים, חומריים, הישגיים מבחינה חומרית, וחוסמים להם או לאנשים מבוגרים את צד הדמיון. צד הדמיון הוא אחד הדברים היותר חשובים לאדם. דמיון זה בגימטריה נס. היכולת של האדם ללכת מעבר לעצמו זה על ידי הדמיון. אני מרחיב בזה קצת, כי בעבודה הזאת וגם בעבודות אחרות, הדמיון הוא הכלי לכוונה. אני צריך לדמות את עצמי נמצא במטרה, ואז להתקדם אליה. כמו שאני זורק את הכדור לסל, אני מדמיין שאני קולע, ואם לא קלעתי זה לא נורא. אני לא יכול לדמיין שאני לא קולע. אני מדמיין שאני קולע, וכך אני זורק לסל. אני צריך לדמיין שאני נמצא במקום שאליו אני רוצה להגיע, אני מדמיין שאני אוהב את השם, אני מדמיין שאני אוהב את אשתי כשאני נותן לה מתנה, כדי שהלב שלי יכוון למקום הזה. ולפעמים, כמו כל דבר אחר, הפעולה לא קורית בפעם אחת, אלא בהקשה נוספת, פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהשאה גדושה ואז הצד הזה של המשקל הנפשי יורד, ואני אוהב את הדבר, ואני רוצה אותו מבחינה נפשית, והנפש שלי השתנתה לכיוון הזה. הן בדברים החיוביים, והן בדברים השליליים. אז כל מה שאמרתי עכשיו, בוא נשתמש גם בדמיון. אז אם בן אדם אומר, אני לא מרגיש שבשבט יש לי את הכוח הזה של הכתר על הצדיק, על הצדיק שבי, שהומלך על הלעיתה. אומר, לא מרגיש. אתה לא מרגיש, תדמיין שיש.
אומר, אבל באמת יש? מה אכפת לך? מה אכפת לך אם יש או לא? במיקי מאוס היה אכפת לך? תשאל את הילד שלך שרואה מיקי מאוס, אכפת לו אם הוא קיים או לא קיים? הוא רוצה לראות עוד פעם ועוד פעם. ואתה חושב שפה זה לא מיקי מאוס כל העולם הזה? זה כל העולם הזה זה מיקי מאוס. כל העולם הזה זה סוג של סרט שצריך לתת לנו חוויה להבניה הנפשית שלנו. אז אל תשחק את המשחק לא נכון, רק תבין את החוקים במשחק. החוקים במשחק שהדמיון שלנו הוא מייצר חוויה ואתה צריך להשתמש בו. עכשיו באים ומספרים לך יותר מזה, אומרים לך תשמע, אנחנו נותנים לך איזושהי אווירת נפש מלמעלה, מקדש ישראל והזמנים, אם קבעו לנו שבשבט יש את הכוח הזה, לא קבעו, סיפרו לנו שבשבט יש את הכוח הזה, אז תתחבר אליו. אני לא מצליח, תדמיין, אני לא מצליח, תדמיין חזק. לא יודע לדמיין חזק, תתאמן בלדמיין. אני יכול להצליח נגיד 2%, מצוין, שנה הבאה עוד 2%, שנה הבאה עוד 2%, אחרי 50 שנה יהיה לך 100%, אולי אפילו יותר, כל שנה אתה מתקדם. אתה כמו בספירלה, כל פעם יש את שלושת הרגלים, וכן הלאה אתה צריך להתקדם. רק אם אתה מוכן לדמיין את הדבר, אז אתה יכול להיות שם. אז זה היה רק כדי שלא יהיה לנו מחשבה, רגע, אבל אני לא מרגיש את זה. התפקיד שלנו עכשיו, כשספר היצירה מספר לך שיש לך בחודש שבט כתר אמונה לצדיק שבך, שיודע להתגבר על תאוות, שהוא יכול למלוך על הלעיתה שהיא רק לבלוע בלי ללעוס, בלי לאבד את החומר גלם, אתה יודע שאתה יכול לשלוט על זה. עכשיו יש לי אפשרות לשלוט על התאוות שלי? כל החיים אני מנסה, אני לא מצליח. אולי תצליח באחוז אחד, 2%, 10%, 15%, לפי כוח הדמיון שלך. ואם הרבה פעמים ניסיתי ולא הצלחתי, אז מה? אם הרבה פעמים ניסית ולא הצלחת, זה אומר שגם לא תצליח בהמשך? ממש לא. אתה יכול... כן. איך אפשר להתגבר על התאוות? לא יודע. כשבא למישהו לצעוק, הוא צועק תמיד באמצע קונצרט? לא. הוא מתגבר. הדמיון שלי הוא שאני מסוגל. אני מסוגל, יש, ואני עוצם את העיניים, נכנס לתוכי פנימה, ותכף נראה איך עושים את זה, צריך להשתיק את כל הרעשים לזמן מסוים, ובתוך אותו שקט פנימי שבי, אני מוצא דבר אחר שבתוכי. אם אני נמצא בתוך הרעשים של העולם הזה, שהרעשים של העולם הזה, אני צריך לרוץ, אני צריך לנסוע באוטו, אני צריך לקחת את הילד לחוג, אני צריך לחזור, אני צריך לאכול, לעשות... רגע, רגע, רק רגע. אני עוצר, אני נכנס לתוך מוד אחר בנפש, עוצר את כל הרעשים, נכנס למקום אחר בתוכי וחי ממנו. אם אני יודע גם לעשות התבוננות נכונה, אז אני שם את זה פה במוח שלי ואני הולך עם זה כל היום. וכל דבר שאני פוגש, זה מנהל אותי. כמו שיש הרבה דברים שמנהלים אותנו בחיים. אם לבן אדם יש, לא יודע מה, הוא מתחתן בעוד שבוע, זה יושב לו בראש, כל דבר הוא זוכר את החתונה שלו. אם הוא עצבני כי, לא יודע מה, הוא נמצא במציאות של גירושין, אז זה מסתובב איתו כל הזמן. אז אנחנו רואים שיש לנו איזה מהלכים נפשיים שאיתם אנחנו מסתובבים ודרכם אנחנו חושבים. אז למה לא דברים חיוביים? כי זה לא הדמיון שאנחנו מייצרים. אז אנחנו רוצים כן לייצר את הדמיון הזה החיובי של מה שיש לנו דווקא בשבט, כדי לעשות דווקא את העבודה הזאת ולא עבודה אחרת. הלאה, מה הוא אומר לנו? כן, בבקשה. רק זה דולק למעלה. אז העבודה היא בעצם לדמיין ש... כאילו, מה בדיוק העבודה? העבודה היא לחוות שיש בך אמונה בצד הצדיקה שבך, שיכולה להתגבר על התאוות. אוקיי. אבל את עושה את העבודה הזאת, את מייצרת את האמונה הזאת על ידי דמיון. אוקיי. תודה. שאלה מצוינת, הוא שואל, רק דברו עם מיקרופונים כי אנשים שומעים גם מרחוק, הוא שואל, זה לא מחייב שהעבודה הזאת תהיה רק בשבט. בכל
בכל חודש וחודש, בכל יום ויום, אנחנו צריכים להתגבר על התאוות שלנו. נכון. גם יכול להיות, גם יכול להיות פסח בכל יום, וגם סוכות וגם שבת. אבל פה יש זמן יותר מסוגל. והיות ואנחנו עובדים גם דרך הזמן, ורק בשבת אני לא מחלל שבת, זה לא אומר שאין לי שבת באמצע השבוע. זה לא אומר שאין לי סוכות באמצע השבוע. יש לי כל יום סוכות, כל יום, את כל הספירלה, אפילו בכל מקרה ומקרה. אבל הזמן המיוחד בשנה, שבו אני יכול לעשות את העבודה הזאת, ולהפעים את הנפש שלי בצורת העבודה הזאת, זה על פי הזמן הזה. זה לא מפריע לי להמשיך לעבוד גם במשך השנה בשבט. יש גם שבט בכל יום. אז בכל יום וגם בכל מקרה יש את צד השבט שבאותו מקרה. למשל, איפה יהיה השבט בכל מקרה? בדיוק באותו רגע שהתאווה היא מספיק חזקה. לא נמוכה מדי, לא גבוהה מדי. כשהתאווה שלך היא מאוד גבוהה, תגיד, הגעתי לחודש שבט. במקרה הזה. כשהתאווה היא מספיק גדולה, תעצור ותגיד, רגע, אני עכשיו צריך לעשות את העבודה, להמליך את הצדיק, לתת כתר לצדיק שבי, שיכול להתגבר על הלעיתה, על התאווה שלי. ועכשיו אני עושה את זה. אבל אם אני לא אעשה את זה בשבט, ואני לא אתרגל את זה, כשאני אבוא למקרה, לא יהיה לי כוח לעשות את זה. לכן אני צריך לתרגל את זה בחודש שבט, כראוי, כמו שאני מתרגל את פסח בפסח, ואז אני עושה את זה כל השנה. עוד כתוב, אני רוצה להכיר את הצדיק הזה שבי קצת, ומספר לי, וצר מהם דלי בעולם ושבט בשנה. הצדיק, הוא עשה צורה מאותו צדיק ששם לו כתר והמליך אותו על הלעיתה, הוא נתן לו צורה, כי הוא רוצה שנדע מה לדמיין, מי זהו הצדיק שבי ומה הוא עושה, איך אני אדמיין אותו. המושג צדיק הוא קצת מופשט, אז עזר לנו ספר היצירה ואמר לנו שהצדיק הוא כדלי שדולה שפע ממקור עליון, ומשקה את כל העולמות ואת כל הברוי. מה זאת אומרת? איך הוא עושה את זה, הצדיק? מה הוא עושה כדי להגיע למקום הזה? אז הוא אומר לנו שהצדיק הזה, הוא היכולת שלנו להתקשר למקום הרבה יותר גבוה, הרבה יותר עמוק. למה? כי יודע להשתיק את כל התאוות. כי כשאני מאוד מאוד רוצה משהו, תשימו לב כמה אנחנו עצבנים, כועסים, מתוחים, אפילו אנחנו רעבים או עייפים. למה? כי התאווה הזאת מנהלת אותנו. כשאני מאוד מאוד רוצה שהילד שלי יעשה משהו מסוים, זה מנהל אותי. אבל אם אני יכול להשתיק את זה רגע, להשקיט את זה בתוכי, שזה מה שעושה הצדיק, כי הוא שם כתר על הלעיתה. אז איזה תוצאה אתה צריך לצפות שאתה יכול לחדור למקומות עמוקים כמו הדלי, שיורד לבאר ומוציא מהבאר את המים כדי להשקות את הצון, שזה צד הנשמות, שהנשמות שלך, שזה הצון, הם כל הרצונות האחרים שלך שצריכים לקבל את המים מהבאר, לא מהבור. בור הוא בור ריק שיש בו עקרבים ונחשים, שזה הסיטרא אחרא, אלא בור מלא מים. אתה צריך לנוק את החיות, את מי התורה, את הצדדים שנותנים חיות למי? לא לצרכים, למי? לערכים, מצוין. זאת אומרת, יש לי ערכים. אז איך אני יודע אם הדלי הזה ירד לעומק הבאר או לא, אם הוא נותן לי חיות לערכים שלי? נכנסתי לאותו שקט פנימי בתוכי, ואני רוצה לראות אם השקט הזה גרם לי לחדור לעומק, על ידי הדמיון ועל ידי האמונה שאני יכול, נתן לי את הכוח לחדור למקומות יותר עמוקים, כדי לדלות דברים שמזינים את הערכים שלי. איזה ערכים למשל? צריך הכל להגדיר, אבל כדאי לדבר עם מיקרופון, כדי שכולם ישמעו. לא, זה לא עוזר. סליחה, אני אומרת שכשאתה מדבר על מטרות וערכים, זה דבר מאוד יפה וזה נכון, אבל אני אומרת שזה מאוד ארטילאי, כי ערכים... תגידי לי איזה ערכים יש לך, שלושה ערכים. אהבת הזולת. אוקיי, אחד, שתיים. עבודה. מה זאת אומרת עבודה? עבודה לעבוד, שאדם קם בבוקר ועובד. שהוא מייצר. כן, או שהוא... שאדם יהיה יצרן, אוקיי. גם עבודה פנימית. אוקיי, עבודה שהוא יצרן, אין מבחינה פנימית ואין מבחינה חיצונית. עוד דרך. עבודה, חינוך. חינוך,
מצוין. אני באתי מתחום החינוך, אז... מצוין, זה לא סיבה שצריכה לדבר על חינוך בגלל שבאת מקום החינוך, אלא לא, בגלל אבל שעכשיו את מוכרת בחינוך. כן. אוקיי, אז אם יש לך שלושה, גם לי יש ערכים האלה, בדיוק אותם ערכים גם לי יש. אז הנה, על זה אנחנו מדברים. תראה, אפילו לא צריכים להתווכח ולהגדיר. כן, אבל יש ערכים שהם... יש ערכים של... של... כאילו, ערכים זה גם תלוי חברה, לא? תראי, אם אנחנו מבינים, כל אחד אני רוצה שילך לערכים שלו, כי עכשיו אני לא בונה את הערכים של כולנו, כי זה צריך לעשות בשיעור נפרד, לראות איך בונים ערך. אני בונה ערך על פי הערך העליון שלי והנגזרות שלו. הערך העליון שלי הוא להידבק בבורא, וכל מה שנגזר מזה הוא ערך אצלי. מה שלא נגזר מהערך העליון שלי הוא לא ערך. אם הערך של חינוך ואהבת הזולת ולהיות יצרן מבחינה פנימית וחיצונית משרת את הערך של דבקות בבורא, הוא ערך אצלי. אם לא, הוא לא ערך אצלי. ככה אני בודק את הערכים שלי. מה זה ערך אצלי? שאני מוכן לשלם הרבה. הוא שווה אצלי הרבה. אבל אני צריך להסכים לשלם עליו. כי אתם זוכרים, היוגורט לא עולה... היוגורט לא עולה... שקל. תזכרו את המשל הזה. אני אסביר. בא בן אדם, אני יודע ששמעתם את זה הרבה פעמים, אבל אני מאוד אוהב את המשל הזה, אז כך שאני אהיה שמח, אני אספר אותו עוד פעם. בא בן אדם לחנווני ואומר לו, יש לכם יוגורט? הוא אומר, כן, יש לנו יוגורט. אומר לו, אפשר לקבל יוגורט? הוא אומר לו, כן, בבקשה. שואל אותו, כמה זה עולה? הוא אומר לו, 10 שקלים. אומר לו, אפשר בשקל? אומר לו, לא. היוגורט עולה 10 שקלים. שואל אותו, אפשר בכל זאת בשקל? אומר לו, לא, אי אפשר בשקל. עולה, חוזר למחרת. אומר לו, יש לכם יוגורט? אומר לו, כן, גם היום יש לנו יוגורט. אפשר לקבל יוגורט? כן. כמה עולה? 10 שקלים. אפשר בשקל? לא, אי אפשר בשקל. ביום הבא הוא בא ואומר, אפשר, יש לכם יוגורט? אומר, כן. חנוונים מאוד מאוד עדים, יש לנו יוגורט. כמה עולה? 10 שקלים. אפשר בשקל? אומר לו, לא, אי אפשר בשקל. מי זה היוגורט? הערך שלנו. הערכים שלנו... הם, המציאות באה ומגישה לנו את הערך. צד הצדיק שבי אומר לי, הנה, זה הערך. הוא אומר לך, אתה רוצה לקנות את הערך? כן. אני שואל את הצדיק שבי, שדלה את המקום העמוק הזה של אותו ערך, כמה הוא עולה? הוא אומר לי, אתה צריך להתגבר על התאוות שלך, על הרצון שלך, על הצרכים המיידיים שלך, וזה יתחיל לשלם את אותו ערך שאתה רוצה להגיע אליו. הוא אומר, אפשר בלי להתגבר. אני רוצה... להיות דתי בלי לשמור שבת. אני רוצה להיות דתי רק מבחינה פנימית. לא, אי אפשר. אומר, למה אי אפשר בשקל? מישהו אומר, תגיד, אני רוצה להיכנס לאיזשהו חוג. אומר, לחוג הזה כל שבוע צריך לבוא. אומר, אפשר פעם בשבועיים? אומר, לא, לא. ולמה? בכל זאת, אולי ננסה? אומר, לא, לא. לחוג הזה צריך לבוא כל שבוע. אומר, לא, אפשר פעם בשבוע, פעם בשבוע? אומר, לא, לא. אומר, למה? אולי ננסה? אומר, לא. היוגורט הזה מחייב מחויבות קבועה. אם אתה לא מוכן לשלם על מחויבות קבועה בשביל החוג הזה, אתה לא מתאים לחוג הזה. ולמה? אולי ננסה. אי אפשר. אי אפשר. זה כמו שאתה בא להתחתן עם מישהי ואתה אומר לה, תגיד, אפשר שאנחנו נתחתן, אבל אני לא ממש אוהב אותך, אוהב אותך חצי. אומרת לו, לא, אתה צריך לאהוב אותי לגמרי. אומר לה, אפשר חצי לאהוב אותך? אומרת לו, לא, לגמרי. אומרת לו, למה? כי זה הערך שאני רוצה בשביל החתונה. אני לא רוצה שתשלל לי בערך שאתה לא מתכוון לאהוב אותי בצורה שלמה. שהנאמנות שלך היא נאמנות של חצי. יכול להיות שאתה לא תצליח, אבל מראש אנחנו צריכים לקבוע שאנחנו קובעים כדי שהנאמנות שלנו תהיה שלמה ומלאה. יש דברים שלא חייבים נאמנות שלמה. כמו בחוג, זה רק פעם בשבוע, לא כל יום צריך לבוא. אז זה... ערכים. אז לערכים האלה, וכל אחד שיחשוב על הערכים שלו, ולא משנה לי כרגע איזה ערכים יש לכם. חשוב לי, אבל אני לא רוצה להתעכב גם על זה, כי אני רוצה שנבין את הרעיון של הכוח שלנו בחודש שבט. אז אני לא רוצה להתנגח על כל מושג, כי הרי כל מושג צריך להסביר ולהגדיר. אבל הנה מצאנו ערכים שמשותפים לנו. אז עכשיו, כשאת אומרת אני רוצה להיות מחנכת, רוצה להיות יצרנית, את צריכה לדעת שבשבט, כדי להגיע, לדלות מים, כוח חיות, לאותו ערך, את צריכה להיות צדיקה. והצדיקות הזאת היא על ידי כך שאנחנו נוכל לשים כתר, לייצר אמונה, על מה? על הצדיק שיכול להתגבר על התאוות ולדלות חיות ממקום יותר עמוק מהבאר. ומה אומר לנו עוד?
הוא משקה כל העולמות וכל הבירועים, דיברנו על זה, והמסס בנפש, זכר ונקבה, שהצדיק, הצדיק אוכל כדי שני שליש קיבתו, כך אומר הרמב״ם, איך צריך לאכול? מה זה שני שליש קיבתו? עד מקום הטבור. טבור נקעת, אולי זה לא לפה, אבל אני אגיד בכל זאת למי שמכיר, הפרצוף בעולמות העליונים מתחלק כך, שהאור מתפשט מהפה עד הטבור, והטבור אומר עד לכאן טוב האור. הטבור עומד במקום התפארת, במקום שני שליש שלה. ושליש תחתו נמצא למטה, שבו אסור לקבל את האור, ובשני שליש העליונים מותר לקבל את האור. זה נקרא טבור, שזה נקרא עד לכאן טוב האור. אבל נגיד את זה בצורה של, קצת יותר של השקפה, אתה צריך לקבל בכמות כזאת שאתה יכול לאבד את זה. אם אתה מקבל בכמות כזאת שאתה לא יכול לאבד, אין לך את המסס, שזה כוח המסך, אין לך את המסס שיכול לאבד את זה, אין לך את התקווה שאתה יכול לייצר, אגב, מסס זה בגימטריה 160 עקב במילוי יודין, אין לך את המסס שיכול לעכל את המפגש שלך עם המציאות, אז אתה לא יכול להקדיש את הכוח הזה של הקשר בין זכר לנקבה. לכן, אומר שהמסס בנפש זכר ונקבה. המסס, אתה יכול לאבד את זה כדי לקשור את הידיעה עם הלב, כדי להביא את זה ללב. אם אתה לא יכול לבוא למציאות ולאבד את המציאות, לא קנית את הכוח הזה. אז תראו למה אנחנו צריכים לשאוף בחודש שבט. ועכשיו נראה איך זה קשור לפירות. אז נחזור על זה אולי בצורה יותר כוללנית, בלי כל הפרטים שאמרנו, אלא ביחד. אז כתוב ככה, המליך צדיק בליטה וקשר לו כתר, וצר מהם דלי בעולם, והוא שבט בשנה, והמסס בנפש זכר ונקבה. אז מה הוא מספר לנו? המליך את הצדיק על כוח התאווה שהיא הליטה, שם לו כתר, דהיינו נתן לו אמונה שהוא יכול לעשות את הדבר, צר מהם עשה מהכוח הזה צורה של דלי, ככה אני צריך לעשות בדמיון שלי, צורה של דלי, שיכול לדלות לי מים מהבר מהעומק, בגלל שיכולתי להשקיט את התאוות שלי, שזה הסימן שלי שזה צדיק, איפה בעולם במקום ההיעלם, ושבט בשנה, את זה אני עושה בזמן שנקרא שבט, שזה או לשבט או לחסד, והמסס יש לי את כוח העיבוד בנפש, לא בגוף, בנפש, לא כוח פיזי, בנפש של זכר ונקבה, כדי לחבר ולייצר זיווג בין צד הזכר שזה האידאות שלי לבין ההרגשה בלב. זה הכוח שלנו בחודש שבט. עד לפה ברור, עד לפה יש שאלות מה צריך לעשות. תראו איזה ספר יפה, זה ספר היצירה. אפשר עם מיקרופון בבקשה? זה מאוד מעניין, הדימוי הזה של לקחת לי, ואז בעצם לייחד את הצד הנקבי והזכרי של הבן אדם, זאת אומרת, מה הכוונה פה? בדיוק איך עושים את זה, איך עושים את זה כמדיטציה נגיד? א', אפשר לעשות זה ממש לחשוב על דלי, ולראות בזה כסימן, אפשר דרך זה לעשות, ואפשר גם מה שאת מרגישה, שזה אצלך דלי, זה מלשון דל. אם אדם מוכן להרגיש שהוא לא כזה גדול ומוריד את גאוותו, אז הוא נקרא דלי, כתוב מדליו יזלו מים. דווקא מהמקום שאני מוכן להוריד את גאוותי ואני מבחינת דל, אז אני יכול מהמקום הזה לבוא למקום אחר לקחת משם. אם לא, אז אני רוצה רק ממה שיש לי. זה כמו לדחוף את האוטו מתוך האוטו. אם אני מוכן לוותר עליי ולדעת יש דבר גדול ממני ועמוק ממני, אז אני מוותר על גאוותי ואני יכול לדלות מים מהבאר, מהעומק. אז צריך לוותר על מקום הגאווה, אחרת אני לא יכול לדלות. לכן דווקא הדלי הוא זה שדולה, אבל הדלי תמיד צריך להיות קשור למשהו מחוץ לבאר, כדי שהוא יוכל מהעומק הזה לחזור לאותה מציאות נפשית שממנה הוא בא, כדי להשקיע או לתת את כל החיות הזה למקום שבו הוא נמצא. לכן צריך ללכת למקום שהוא עלום בעיניי, שאני לא יודע מה הוא. וצריך שיהיה בי את הכוח לבוא למקומות נסתרים, לא לפחוד ממקומות שאני לא מכיר. לפעמים אנשים שכליים, מדויקים, לא רוצים לבוא למקומות של הדמיון, של הרגש, כי הם רוצים הכל מדויק.
אבל אם הם לא ירצו לבוא למקום הזה, הם לא יוכלו לדלות משהו יותר עמוק ממה שהם מצויים בו. הם חוששים ששם אין להם קרקע יציבה. כמובן, אם הם יקשרו את עצמם לערכים עליונים, ערכי התורה או ערכי הערכים שלהם, אז לדברים קבועים, ליסודות, אז לא תהיה להם בעיה גם לרדת למקום עמוק. זה באופן כלי, זה תורה שלמה איך לעשות את זה, אבל אפשר בינתיים כך, כדי שלפחות נענה קצת על השאלה. לגבי זה, כאילו עשיתי עכשיו איזושהי מדיטציה עם איזו שטיפה אנרגטית, נגיד, מדיטציה עם שטיפה אנרגטית, ואז פשוט אחרי זה לעשות איזשהו דימוי על אגו, או מה, כאילו איך הייתי לוקחת את זה לכיוון יותר מדיטיבי, נגיד. תדמייני דלי, שהדלי הזה, זה מייצג את הדלות שלך, את המוכנות לוותר על הגאווה, שאת מוכנה לרדת למקומות עמוקים, ותראי איך את יורדת למקום עמוק, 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 ולאט את משחררת את כל הרצונות שאני חייבת לנשום, אני חייבת לחשוב, אני יכולה לבוא למקום עלום לגמרי, בחושך מוחלט, בלי שום חושים, בלי שום זמן, בלי שום מקום, ואז אני מחכה שיקרה משהו. והמשהו הזה שיקרה מתוך השקט הזה, שתכף נדבר עליו, משם אפשר לדלות. תודה. אדם עץ השדה. אז אני עכשיו צריך לייצר פירות. מה זה פרי? פרי זה תוצאה של אותן מטרות שאני רוצה לבנות. הרי איך אני אדע מה הפרי שלי? הפרי יש לו את הכוח לייצר תמיד עוד מעצמו עוד ועוד. הוא לא נגמר הפרי. זה לא כמו עשב שנגמר. כפרי צריך להיות, הפרי הוא נביאה של רצון אמיתי שמייצר חוויית נפש שבונה את הנפש. חוויית נפש זה איזושהי הרגשה שהיא צריכה לבנות את הנפש. אז אני שואל את עצמי, מה אני רוצה? מה אני רוצה? איזה פרי אני רוצה שיצא מהמעשים שלי? ובט"ו בשבט, כשאני אוכל את הפירות, אני צריך לומר, הנה, אלה הפירות, אני יכול לאכול אותם, הם בונים לי את הגוף. כשאני אוכל פרי של רימון, זה מייצר לי את הגוף בצורה כזאת. כשאני אוכל פרי של תאנה, זה מייצר לי את הגוף בצורה כזאת. אני לא אוכל רק כדי ליהנות. אני אוכל כי זה בונה את הגוף שלי מבחינה חיצונית. אני לא אוכל חול, אני אוכל פרי. דהיינו, העץ שבי צריך לייצר כזה פרי, שאותו אני יכול לאכול והאוכל צריך להזין אותי. מה הוא מזין בי? את ההבניה הנפשית שלי. צריך לראות. למשל, עכשיו אני בן אדם אומר, אני רוצה לחנך את הילדים שלי. אני רוצה לחנך את הנוער. איך זה בונה את הנפש שלך? אומר, זה יבנה אותם כילדים מחונכים. זה לא העבודה שלך, זה לא הפרי. אם הילד יהיה מחונך, זה לא הפרי. אומר, אני רוצה שלא ייסעו בשבת ברחוב. זה לא הפרי שלך. מה הפרי שלי? הבניה, נפשית. אתה באת פה, לא שאחרים יעשו כך או כך, או לא שיקרה בחוץ כך או כך. אתה בא כדי לבנות את הנפש שלך. הנפש שלך צריכה להיות אחרת. כן. כשבן אדם נותן נדבה, הוא נותן נדבה כדי שהוא יהיה יותר נדיב. הקדוש ברוך הוא יכול לתת כסף לכולנו כמה שאנחנו רוצים. יותר ממה שהעשיר צריך את ה... יותר ממה שאני צריך את העני, יותר ממה שאני צריך את העשיר, העשיר צריך את העני. ככה אומרים חז"ל. למה? כי עיקר מה שאנחנו צריכים להתאמן פה זה להיות נדבנים. זה קל לכל אחד להבין. בחינוך או בדברים אחרים שמאוד חשובים לנו, אנחנו פחות מבינים את זה. אני לא באתי לחנך את הילד כדי שהילד יהיה מחונך. הבורא לא צריך אותי כדי שהילד יהיה מחונך. הוא יזרוק צ'יפ או איזה הערה, והילד יהיה מחונך. זה לא בעיה. אלא מה, בשביל מה אני צריך לחנך? כדי שאני אהיה מחנך. שאני אבנה את הנפש שלי כמישהו שמקבל אחריות אישית, שאכפת לו, אכפת לו מאדם אחר. את האכפתיות הפנימית אני צריך לייצר. איזה צד המחנך שבי. צד המחנך שבי אני צריך לייצר. אז כשאני עושה פעולה החוצה, אז הפרי שאני רוצה לייצר, חוויית נפש שבונה אותי כמחנך. זה נכון שאני מסתכל החוצה ואני מקבל משוב מהחיים. אבל בעצירה, בהסתכלות, בט"ו בשבט, אז אני מסתכל מה הפירות שלי, מה הפירות הנפשיים שבניתי. האם בניתי את הנפש או לא? אם אני לא בניתי את הנפש, אז אני לא יודע אם בניתי נכון או לא נכון. יכול להיות בן אדם מחנך שהוא
כעסן ורגזן. אבל הוא אומר, אבל תראה, ילד מוצלח. אז מה? זה שהילד מוצלח, זה לא אומר שאתה מחנך. אבל אומרים למחנך, תראה, אבל הילדים לא מוצלחים. איך אומרים החיצוינים? איך אמרו לי להגיד? אלה שמתבלבלים? כן, אלה שמתבלבלים, איך אומרים? הם אומרים, העיקר, איך אומרים? מבחן התוצאה קובע. מבחן התוצאה לא קובע. אני לא אחראי לתוצאות. אני אחראי לדבר הנפשי, ואם הילד של אברהם אבינו ישמעאל עובד עבודה זרה, הוא אחראי לזה? לא. אז מה, אין לי אחריות מה יקרה עם הילדים? יש לך אחריות להיות מחנך, לעשות את כל מה שאתה יכול לעשות כדי להיות מחנך. איך יצא הילד? זה בכלל לא תלוי בך. אז בשביל מה אני עושה את זה? אמרתי כבר, כדי להיות מחנך. והתפיסה הזאת היא תפיסה פנימית, היא מאוד קשה, כי אנחנו חיים בעולם הזה, ואנחנו מקבלים משוב מהעולם הזה, ואנחנו צריכים להבין שזו תפיסה שמבלבלת אותנו. אבל אם עשיתי כל מה שאני יכול לעשות כמחנך, אני מחנך. וזה, אומרים לך, ואני יכול להתבלבל בזה, אני לא צריך לראות את זה בצורה כל כך פשוטה. אז אוקיי, אני צריך את ההבניה הנפשית שלי. איזה הבניה הנפשית אני צריך? אני צריך הבניה של נפש מאוזנת. שימו לב. איך הלכנו? יש לי את הכוח בשבט לעשות את העבודה הזאת, לבנות פירות. עכשיו אני רוצה לבנות את הפירות. אני מבין שהפרי שלי הוא פרי נפשי. פרי נפשי. למה? כי מה המטרה שלי? בניית הנפש. אז הפירות שלי הם מה שבונה את הנפש. עכשיו אני צריך לדעת מה זה נפש, איך אני בונה את הנפש? מה זה לבנות הנפש? להיות בן אדם עם רצון לאקסטרים, להיות בן אדם שיודע לקפוץ במטוסים, להיות בן אדם שיש לו אומץ לנסוע במהירות, במהירות של 350 קילומטר לשעה, מה זה, איזה בן אדם אני צריך להיות? בן אדם שלא מתבייש, שכן מתבייש, שעז פנים, שגיבור, מה אני צריך להיות? תשובה, אתה צריך להיות מאוזן. זה הכל, מאוזן. זה התפקיד שלך. מה זה מאוזן? מאוזן לאוזן. שיש בך את כוח ההשפעה, זה כוח האוזן. כוח של הקשבה נדיבה לאמת. אתה לא יכול להקשיב לקדוש ברוך שמדבר אליך דרך המציאות אם אתה לא מאוזן. אם אתה לא מאוזן, אז יש בך את אחד הצדדים שמתגבר עליך ומכריח אותך לחשוב בצורה הזאת. אם אתה מאוזן, אז האיזון שלך מביא אותך למצב ששום דבר לא דוחף אותך למקום אחר, אלא אתה יכול מתוך מקום שלם להקשיב. נפש מאוזנת היא מאפשרת לך, אחד הסימנים, שהיא מאפשרת לך להתמודד נכון עם המפגש, במפגש שלך עם החיים. אתה לא כועס, אתה לא מתרגז, אתה לא רוצה רק את התוצאה החיצונית, אתה לא נכנס לדיכאונות, אתה לא פוחד מהחיים. זה נפש מאוזנת. ונפש שאינה מאוזנת, היא עוברת את כל הטראומות האלה. עכשיו, לכולנו יש את זה. זה לא שכולנו, אם נעשה עכשיו נוכל קצת רימונים בט"ו בשבט או ענבים, אז אנחנו נהיה מתוקנים. אבל מה אמרנו קודם? שעל ידי הדמיון נדמיין שאנחנו כאלה, ונתחיל לשאוף למקומות האלו. כדי שאני אצליח לייצר רצונות כאלה, אני צריך סביבה של רצונות שהם רצונות ראויים, כמו קרקע פוריה, שיכולה להוציא ממני את הכוחות האלה. בשילוב עם קרקע פוריה, אני יכול להוציא מעצמי את המקום של הפרי. במה היא פוריה? בזה שהיא מאפשרת לי לבנות פרי ראוי. אם אני לא מסוגל לבנות פרי ראוי, אני צריך לבדוק באיזה סביבה של רצונות, של ספרים, אני נמצא. אם אני יביא את עצמי למקום ראוי, לסביבה נכונה, אז אני אהיה כפרי אמיתי. ואם לא, אז הפרי יהיה פרי לא טוב. ולכן אנחנו צריכים לראות איזה פירות אנחנו מייצרים. ספר תהילים, בפרק א' הוא אומר לנו, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליו לא ייבול, וכל אשר יעשה, יצליח.
אז אנחנו צריכים ללמוד משם. כעץ, לא כעשר. עשר בגימטריה הקרב, לא עשר. לא רדוף אחרי התאוות שלו, אלא כעץ שתול על פלגי מים. פלגי מים זה מקום התורה, אבל בשביל שאני אהיה כזה, אני צריך להיות, לייצר סביבה נכונה. שאני לא הולך בהצעת רשעים, שהרשע שבי זה צד הגאוותן שבי. שהוא מרשיע את הבורא ולא מצדיק את הבורא. הוא מרשיע את המציאות ומתרגז עליה כי הוא מרגיש אני צריך לקבל יותר. לי לא מגיע שיהיה לי אישה כזאת. לי לא מגיע שיהיה לי בעל כזה. לי מגיע יותר. זה הגאוותן. עושה מעשה כזמרי ומבקש שכר כפנחס. ודרך חטאים לא עמד. אם אתה יודע שאתה חוטא, אתה מחטיא את המטרה, אתה צריך לצעוד למקום אחר. ובמושב לצים לא ישב. אחד הדברים הגרועים באדם זה הליצנות. הרצון של צחוק. צחוק, צחוק שהוא מופרז, זה כמו השטן. הבידור זה כמו שטן. הבידור נועד רק כדי לשמש אמצעי לריכוז ומיקוד. אם לוקחים את הבידור כמטרה, בידור זה חלוקה, זה התבדרות. אנחנו צריכים להשתמש בבידור במסורה. זה כמו קו שמאל, זה כמו צד יצחק. רק אם הוא נובע מהחסד מאברהם, מותר להשתמש בו. אחרת לצנות מופרזת היא דבר שמביא את האדם רק לבחינת הגוף. יצחק הוא כנגד הגוף, יצחק הוא כנגד קו השמאל. לכן אנחנו צריכים להיזהר לא לשבת במושב ליצים. שהיישוב הדעת שלנו לא יהיה מלצים. האם לצחוק זה דבר רע? לצחוק על שטויות זה דבר רע. צחוק זה דבר טוב, כי הוא מביא, הוא סימן לשמחה. אבל אם זה שמחת הגוף, או שמחה לא נכונה, שמחה הטבע שלה, שהיא באה מהנשמה, מההשפעה, כמו שאומר הזוהר על יצחק. אם השמחה לא באה מהמקום הזה, אז שמחה לא נכונה. אז זה הסיבה שאני צריך לבנות לעצמי. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. אז מה החפץ שלו העיקרי? בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. מי זה התורה שאני צריך להגות בה? באיזה תורה אני צריך להגות? תורה, היה לי איזושהי שיחה עם דוקטור לפילוסופיה. והוא אמר לי כך, הוא אמר לי, תראה, אני צריך לסיים ברבע לב? כן? מה? מי מה? אני לא אגיד מי זה. אני לא רוצה לדבר לשון הרע. אז הוא אמר לי, בכלל אין בורא. מה כן יש? הוא אומר לי, יש היקום, הוא בנוי כך, שמה שבנה את היקום הזה, זה יקום יותר גבוה ממנו, ויקום יותר גבוה ממנו, בנה יקום יותר גבוה ממנו, וככה זה עד אין סוף. אני ניסיתי להסביר לו בדרך לוגית, למה זה לא נכון. למה חייב להיות משהו ראשוני שמתחיל את הכל? בקיצור, הראיתי לו שהתודעה בנויה משלושה יסודות, ששני היסודות הראשונים זה שיש ודאי ראשון ויש איזושהי התקדמות של קודם ונמשך. והוא מאמין רק בקודם ונמשך. מה יש לשם? ודאי ראשוני. כמו אקסיומה. יש נקודה ראשונית שממנה אני צריך להתחיל. ואני לא יכול להגיד שזה אין סופי של קודם ונמשך. אבל אמרתי לו, אפילו אם אני מסכים איתך, רק לצורך ההנחה. אז עכשיו תוכל להבין, אמרתי לו מה זה תורה, הוא אדם חילוני. אמרתי לו, עכשיו תוכל להבין מה זה תורה. הוא מאוד מאוד כעוס על כך שהייתה שואה. הוא אומר לי, למה הייתה שואה? אמרתי לו, שזה לא דבר בהכרח רע שבני אדם נשרפים. והוא היה מזועזע. והוא אמר לי, איך אתה אומר כזה דבר? ואני אמרתי לו, איך אתה יודע מה היקום העליון ממך רוצה? הרצונות או החוקים ביקום העליון הם קובעים שכל היקום הזה צריך לשרת את היקום העליון ממנו. הרי כל היקום הזה בא כתוצאה מהבנייה של היקום העליון ממנו. הוא תלוי בו כי הוא הסיבה שלו. ולכן הוא צריך לפעול לפי היקום העליון והוא לפי העליון שלו. אז כל אחד נתון ליקום העליון שלו. דרך זה אתה יכול להבין מהי התורה. התורה באה ואומרת לך, תראה יש יקום עליון ממך. והיקום העליון הזה יש חוקים אחרים. אנחנו קוראים לזה עולמות רוחניים. בעולמות הרוחניים יש חוקים.
הפירות שאנחנו רוצים הם פירות בעולמות הרוחניים. אני לא רוצה להיות שלב כדי שאני אוכל לעשות עסקים יותר טוב. אני רוצה להיות שלב כי ככה בנויה הנפש שלי בעולמות הרוחניים. התורה ניתנה לנו כדי שהיא תלמד אותנו איזה מעשים אני צריך לעשות פה כדי להיות נאמן ליקום היותר גבוה או לעולם היותר גבוה ממני. אז אני לא יכול לשפוט מה אני צריך לעשות רק לפי העולם הזה. ומי אמר לך שלשרוף בן אדם זה לא טוב לו? מי אמר לך שלקדוח בראש של ילד זה לא טוב? הרופא שיניים קדח לי כשהייתי קטן בראש ואמא שלי תפסה אותי בכוח. אז זה שהרופא שיניים קדח לי בראש זה לא אומר שזה לא טוב. אני לא יכולתי לתפוס את זה בתפיסה שלי כילד. כשהייתי מבוגר אני נתתי לבן שלי גז צחוק כדי שאפשר יהיה לעשות, לקדוח לו בראש. למה? כי נהייתי גדול, הבנתי. אבל אם נבין שהתורה בדיוק את זה היא עושה, אז אני כבר לא יכול לשפוט אותה על פי הפירות שאני אשיג בעולם הזה. אז אני יכול לשמור שבת וככה זה שמירת שבת בעולם העליון? לא פה. זה לא צריך לעזור לי לפה. זה הפירות שאני רוצה להשיג. הפירות שאני רוצה להשיג, שבתורת השם חפצו, אם אני הולך ככה, שמה אני רוצה בתורה? אני רוצה להבין את הנפש. אני רוצה לעסוק במשהו שיותר גבוה, יותר גבוה מהגוף שלי. כי הגוף שלי הוא דבר מת. וכל יום אני עוד קצת מת. כל יום אני מתקרב למוות של הגוף. אבל הנפש היא נצחית. וכל מקרה, בה אני חי. אפילו אם אני אגיד שאין גלגול נשמות, הרי אני חי את הצד הנפשי שלי. אני לא נהנה מהגוף, אני נהנה מהנפש. אז אני צריך לבנות אותה. אז הפירות שלי הם פירות נפשיים. אבל אני צריך ללמוד את התורה הזאת, את תורת הנפש. ואם אני לא לומד את תורת הנפש, אז איך אני אחיה? הרי הנפש זה העולם היותר עליון שלי מהגוף. אז הגוף, כל מה שהוא בא, זה בשביל הנפש. שתיתי כוס תה, לא בשביל הגוף. שתיתי בגלל ההרגשה שלי, שזה הצד הנפשי, כשאני שותה. עוד שנייה, בבקשה. אז זה עוד הדרך. אני צריך לייצר סביבה. ואחר כך אני צריך להתעסק בתורה, בהבנה של עולם הנפש. ואז מהי התוצאה? והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אז אני צריך לבדוק, האם אני באמת יכול, בכל אשר יעשה, דהיינו כל מפגש שלי עם המציאות, אני מצליח. במה אני מצליח? בהתבטאות הנפשית שלי. אז זה הפרי שאני רוצה. הפרי שאני רוצה, זה היכולת שלי לנהל את הנפש שלי, את המפגש שלי עם החיים, את זה אני רוצה לנהל, זה הפרי שלי. את זה אני רוצה להצליח, ולא כמו הרשעים. כי כמוץ אשר תדפנו רוח, כמו עלה נידף ברוח, כל דבר שהוא מגיע, אבל לא יכולתי לא להתרגז, לא יכולתי שלא לרחם, כזה אני, כמו עלה נידף ברוח. הוא אומר, כזה אני, מה לעשות? מה לעשות? תנהל את הנפש אחרת. אומר, לא יכול, אם אני כזה, אני כזה, זהו. זה רשע. אני באתי לעולם כדי לנהל את הנפש, ואני מאמין שאפשר, ובשבט אני יכול להשיג את הפרי הזה. שהפירות האלה שאני רוצה להשיג, הם פירות שהם פירות אמיתיים, אבל אם אני אקח את הפירות שלי, אחרי שהשגתי אותם, אבל אני הולך לקיים את הרצונות הלא טובים שלי, עם כוח השלווה, עם כוח הניתוח השכלי שלי, עם כוח האמונה שלי, עם ההתחברות שלי, עם יכולת של החשבה של דברים. אם אני לוקח את זה לרצונות קלוקלים, אז הפרי שלי הופך להיות פרי באושים, פרי שנרכב. המבט שלנו הוא דרך הגשמיות. המבט שלי זה דרך הרצונות הגשמיים שלי. ואני חייב להחליף את המבט הזה בשאיפה פנימית ליצירת סביבה שהיא הקרקע שמצמיחה את הכוח האנושי שלי, כוח של הנשמה שבי. את זה אני רוצה להצמיח. אם אני בונה כפוריה כזאת של רצונות נכונים, של דרך תורה, של דרך של חקירה נפשית, של התכוונות, של הבנייה מתמדת של הנפש שלי, אז אני מתחיל להצמיח את הפירות הנעלים ביותר. ואיך אני יכול לבדוק אם הפרי הוא טוב? כשהפרי מתוק, הוא נופל מהעץ. כשהפרי הוא מספיק שלם, אני צריך אז לקטוף אותו
ולהשתמש בו. אומר, אתה בשבט תאכל את הפרי, ותדע שהפרי צריך להיות ערב לחיקו של אוהב אמת. הוא צריך להיות ערב לרצון שלך לערכים. אם אתה רוצה לחיות את הערכים שלך, ואתה אומר, אבל בניתי פירות, אתה חי את הערכים שלך או לא? או שאתה חי רק את הצרכים שלך, והצורך מתגבר על הערך. אם הצורך מתגבר על הערך, אז אתה לא חי את הערכים שלך. זאת אומרת שהפירות שלך הם פירות לא נכונים. כי הפירות, כשאתה אוכל אותם, ואתה חי אותם, ואתה מרגיש אותם, ואתה חווה אותם, הם צריכים להזין את הצד שבך שאוהב אמת. מהי האמת? כל הצד הערכי שלך. שהוא מתגבר על הצורך שלך. אבל אם אתה לא עושה את זה, אז אתה מגדל פירות שהם רקובים, אתה אוכל פרי רקוב, וזה יוצר לך קלקול בנפש, ואז הקלקול הזה גורם לעוד קלקולים, ויש אנשים שאוהבים פירות רקובים. למה? כי הם לא רוצים אמת, הם רוצים רק את הצרכים המיידיים שלהם. אני לא מדבר על הצורך שאני חייב לפעול אותו, אני מדבר על הצרכים שאנשים מרגישים שהם חייבים אותם, אבל הם לא באמת חייבים אותם, הם צריכים להתגבר עליהם. למשל, בן אדם אומר, יש נושא שהוא מאוד רגיש, שייך אמר לי, באותה שיחה היום, אמר לי אותו אחד, אומר לי, תראה, בן אדם שנולד, שנמשך, גבר שנמשך לגבר, או אישה שנמשך לאישה, אומר לי, זה בטבע שלו. ואני אמרתי לו, שאני אתן לו דוגמה אחרת, כי זה נושא רגיש. למה? כי האנשים הם פרימיטיביים, הם לא מוכנים לקבל שיש עמדה אחרת. הם רוצים רק שהעמדה שלהם תהיה נכונה. אז אמרתי לו, אני אגיד לך את זה בצורה אחרת. נאמר, אדם אומר, אני מרגיש שהאלימות זה דבר שהוא טבוע בגברים. הם צריכים להרביץ לאישה כדי שהיא תתיישר. ככה זה היה לפני 100 שנה. והגבר הרגיש, זה בטבע. מה זה לא להרביץ לילד? זה הטבע שלנו, הילד צריך להתיישר. תן לו סתירה שתיים, פליק פה, פליק שם, מתיישר. היום כבר לא חושבים ככה. היום גם אלה שהיכו בעבר, תגידו לי אישה, תראי, מה קרה? סך הכל נתן לך סתירה, מה יכול להיות? כל גבר מרביץ לאשתו. היום אם גבר מרביץ לאישה, ישר למשטרה, וכולם רואים את זה כזעזוע. למה? פעם, אם היו אומרים את זה לבן אדם, לפני 100 שנה, שלוקחים למשטרה מישהו שהיכה את הילד שלו, שנתן לו איזה מכה בטוסי, כי הוא לא סידר את החדר, או כי הוא הרביץ לאח שלו, אז הם אומרים, לא, בסדר גמור, זה הטבע, ככה ילדים גדלים. פתאום הטבע השתנה? לא, הטבע לא השתנה. פשוט לקחו את הטבע הזה, שיש אלימות לכל אחד מאיתנו, אבל לקחו את האלימות הזאת ושמו אותה בצורה ששמו אותה בנסתר, במקום נמוך, ונתנו ערך הרבה יותר גבוה לצד השיח באדם, לצד הנפשי שבאדם, כי זה ערך יותר נכון. ולהגיד זה הטבע שלי, זה שקר. זה נכון שאתה מרגיש ככה כצורך אפילו. אתה מרגיש שאני צריך להרביץ לו. אם אני לא ארביץ לו, אני מרגיש שאני חוטא לילד. כתוב אפילו חוסך שבטו שונא בנו. אבל הכלי יקר כתב, מדובר בשבט מוסר, זה שכחת? לא מדובר בשבט במכות. אבל כתוב, ככה כתוב אבל שירביצו. נכון, אבל אתה רואה שזה השתנה. אז למה אתה מאמין שהטבע הזה צריך להשתנות? וטבע, טבעים אחרים, שהם נושאים רגישים, למה? כי זה מרגישים צורך, אז זה מותר, כי אני צריך. את זה לא צריך לשנות. למה? כי אנשים רוצים לחיות את הצרכים שלהם ולא רוצים לחיות את הערכים. אבל אם התורה אומרת לנו, אלה הערכים שלך, אז אני צריך בט"ו בשבט לאכול את הפירות, ובשבט להגדיל את הערך שלי עד ט"ו בשבט, יש לנו עוד כמה ימים, של אותו צדיק שבי, שניתן לו כתר למלוך על התאוות, על הלעיתה, והצדיק הזה הוא דולה מים חיים כדי לתת לי את כל הסביבה הראויה של דרך תורה להחיות בי את הערכים שלו. לכן, מה מטרתו של האדם? היא יכולה להתגלות, המטרה, רק מתוך מה ששאלת קודם, איריס. היא יכולה להתגלות רק מתוך שקט פנימי עמוק, והשקט הפנימי זה לא שקט שאני רק סותם את האוזניים ושם שקט ויושב בחושך, אלא שקט שאני מוכן לוותר. לוותר על זה שאני רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה, לעצור את הרדיפה אחרי הצד הזה. בבקשה. לא, שם.
אם תוכל הרב להגדיר מה זה אומר שוב פירות, כאילו איך יודעים, איך יודעים שהפרי מוכן, מה זה אומר פרי? פרי זה אומר שכשאני חווה חוויה, החוויה הזאת מזינה את הנפש שלי כדי לבנות אותה בצורה מאוזנת. זאת אומרת שהיא נותנת לי כוח לערכים שלי. אם אכלתי פרי, דיינו, חוויתי חוויה. נאמר, חוויה, שמעתי מוזיקה. זו חוויה. הפרי שיוצא לי משמיעת המוזיקה, הוא פרי שהוא יכול לגרום לי למשל יותר תאווה, או למרידה, או לאיזשהו רגש של התחברות. אז אני צריך לראות איזה פרי אני רוצה מהמוזיקה. ואם זה מוזיקה שלא מאפשרת לי פרי, למשל, להתחבר יותר לערכים שלי, זה פרי לא, זה מוזיקה לא טובה. אבל אני נהנה מזה, אני אומר. זה פרי טעים. זה פרי טעים לחך של רשע. לצד שבי שרוצה לחיות רק את הערכים שלי. אני צריך ללמוד, למצוא את הפירות הנכונים האלה שלי. איך אני אמצא? רק אם אני יודע, על ידי הצדיק, שאני עובד עליו עכשיו בשבט, להוריד את הרעשים. אבל כמו ילדים, או כמו מבוגרים, שאין להם שליטה עצמית, אני לא יכול בבת אחת לייצר להם שליטה עצמית. לכן אני צריך לשים את היד שלי על הווסת של הרעשים. ואני צריך ללמוד שהתגובות שלי לעולם צריכים להיות, צריך לשים וסת. הצדיק מאפשר לי לסובב את הווסת הזה קצת יותר נמוך, קצת יותר גבוה, וצריך להתאמן בזה. איך אנחנו מייצרים וסת לכל התחושות שלנו. השקט, שבין ריבוי המילים, הדממה, שבין שערות, בין כל שערות הנפש, הריק שבהרגשת הפרטיות, הם אותם שקט, תוך השקט הזה יכולה להאדיר נפש היהודי את עצמה לעבודת הכלל, לאהבה, למקום אמיתי. וזה הקריאה לכל צד היהודי שבאנו. התקדמו יהודים יקרים אל שאינכם ראויים לו ביותר. הצמיחו פירותיכם, היו ערבים לכך דורשי האמת, היו תאמם לחבריכם ולנשמתכם, נבנה בעזרת השם כך את לשת הקיום של הרוח האנושית, שתישוב ברוח סוחפת, בעזרת השם, בכל שדרות העם. תודה רבה.